כמו בכל שבת, גם הבוקר הגיעו עשרות רצים למסלול בהריתן. בין גדמי עצים מפוחמים לכלי רכב שרופים הם רצו בשבילים שעד יום ראשון הכל היה בהם ירוק. עשינו היום ריצת בוקר מנחל צובה להר טייסים, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. זה מקום שאנחנו רגילים להתאמן בו מדי שבוע. ובעקבות השריפה המראות פשוט מזעזעים, הכל שרוף, הכל חרוך. בנופים האלו, במקום אוויר הרים צלול של בוקר, נראו היום עוד מוקדי בעירה קטנים ומעשנים. באנו מתל אביב. לראות מה הנזקים שהשריפה הזאת עשתה. עם כל היום בבית, יש מיינקראפט, יש קורונה, גם כדורגל וכדורסל, אבל גם צריך לצאת ולראות, כאילו, לא רק מהטלוויזיה מה קרה, לראות בשטח. איך אתם מתרשמים, ילדים? זה נראה מוזר. במהלך כל השבת פקדו את השטח שנשרף גם מאות מטיילים. ואני נוהג לבוא לכאן כל סוף שבוע כמעט, לטייל באזור כיסלון, הר טייסים, וכאב הלב, ממש כאב לראות את הערס העצום הזה. שבוע שעבר הייתי כאן בדיוק ביום שישי, באזור כיסלון. בקושי ראיתי אנשים, החום מבריח אותם. האנשים בארץ מאוד חשוב, מאוד אכפת מהטבע. הם באו אמנם לצפות בתופעה המוזרה הזאת, אבל זה נובע מהאהבה עמוקה לאזור, לטבע. רשות הטבע והגנים שלחה תגבורת מהמרכז. החבר'ה שלנו עבדו מאוד קשה בשריפה, אז אנחנו באנו לעזור גם בשישי, גם בשבת, לראות שאנשים מסתובבים שלא נכנסים לשטח השרוף, גם מסיבות בטיחות וגם כדי שלא להזיק למאמצי השיקום. עד עכשיו הגיעו שבת 300, 400, 500 איש, שזה לא רגיל לעונה כזו. הישראלים באים לראות, לטייל ואולי גם לתרום משהו לטבע בחזרה. אתמול היה מדהים כי באה משפחה מהמון רצון טוב, אפילו באה בשביל לנטוע אורן קטן עם הילדים. והסברנו להם למה אסור והכל, אבל זה מראה כמה אנשים רוצים לסייע, לעזור. שבתאי צלצל אליי היום בבוקר, אומר חנן, אני רוצה לראות את השריפה, מה נשאר מהשריפה ש... בערי ירושלים, אמרתי לו, אני בא. תישארו על השבילים הלבנים, תישארו פה, יש שבילי אפר או שבילי אבן, תישארו עליהם, אל תרדו לאזורים של האפר. טוב שבאנו, כי גם מה שאוסיף מאוד גם זה הריח, הריח של השריפה. וגם המרחב כל כך גדול פה, המרחב של השריפה, שזה באמת די מדכא ומזעזע. כ-25 אלף דונם חורש ויער עלו כאן השבוע באש, כשהאחראי לה הוא ככל הנראה הגורם האנושי, אולי אפילו בהצתה מכוונת. המטיילים הרבים שבאו לכאן היום מלמדים שלעם ישראל אכפת מהיערות שלו.